הוציאו גם את קיליה ג'ונס עכשיו. סימן שאלה אם הייתה עבירה או לא, פעם שנייה ראית או לא הצליח. אגב, אחד המשחקים הטובים של קורנליוס העונה, עוד אנחנו רואים את המהלך הזה של דרק וויליאמס. וכמה כישרון דרק וויליאמס בפנים לסל כמובן. אין ירידה טובה של הגלבוע להגנה, וויליאמס מקבל את זה, אבל צריך להוציא את זה החוצה להתחזיר. פעמיים מכבי תל אביב הראתה לחץ על כל המגרש, פעמיים היו זריקות לשלוש, וגם פעמיים היו כמו החוצה. סומקין. עוברת הפרוטים המחזיקים את הקטן שלו בקישור. ארי תומאס, שמונה שניות לזרוק. זרור מתייצב מולו. דיבר תולומאו בפינה, והוא צולל פנימה. מכבי תל אביב על המגרש עם דיבר תולומאו, עם תומאס שמקבל את הכדור עכשיו וגם מרים זריקה. וגם קולע, ג'ייק כהן, לייטר, ג'ונס, באטל, חזרה לברנטס. מדייק. זיו מקבל. מרים את זה שוב לסורקין. ככה עושים את זה נכון. עוד מבט על האליופ. חגיגה של האליופ. בין יפתח זיו לסורקין. דיבר תולומאו. לננה לי מדויק. ארד שם מנסה לשמור. נננה לי שם מטייל עד הסל. וגורן שם בצבע, הולכים לזריקה מרחוק של בלייזר. והנה עוצמו את הקאנס. פנטס מנסה גם הוא שלושה, יוצא קצר, חנוכי. והנה, בוא עם שלושה של טלפון. הייתה עזרה של בלייזר, הצליח להתגבר על בלייזר, אבל... הופה! מגיע עכשיו חנוכי כדי לגמור את זה כך. כדור יפה, חדירה יפה של גואטה, כדור יפה שלו. מעיין שם שולח את קורנליוס. אני מבקש לנו לעבור את החצי. מכבי תל אביב מביסה הערב ללא כל קושי את גלבוע גליל שלא ממש הופיע למשחק, משחק שהוכרע.